Hello, my loves. אז היום אני יכולה להגיד שסוף סוף 95% חזרתי לעצמי. אני סוף סוף יכולה גם לדבר ברצף בלי להשתעל בין לבין, ואני ככה יכולה לחזור לצלם סרטונים שאני יושבת ומדברת איתכם, ולא רק voice overים שאני שותקת, כי באמת לא יכולתי לדבר. היום אני הולכת לעשות לכם הול קניות מהדיוטי פרי. אני ובן לפני איזה שבועיים או שלושה שבועות טסנו ליוון, והייתה לי ככה עוד פעם הזדמנות לעבור בדיוטי פרי שלנו, בג'יימס ריצ'רדסון, ולקנות כמה מוצרי איפור שממש ממש היו בוויש ליסט שלי מהפעם הקודמת שטסתי. בשונה מהסרטון הקודם שעשיתי את ההול קניות מהדיוטי פרי, הפעם גם דאגתי לנסות את כל המוצרים שקניתי, כדי שבאמת אני אוכל לתת לכם חוות דעת על המוצרים, איזה מוצרים באמת שווה להשקיע, איזה פחות, ובקיצור, שלא רק אני מראה לכם מה קניתי, אלא גם אני חווה את דעתי על המוצרים. וזהו, אם בא לכם לראות את ההול קניות שלי מהדיוטי פרי, אז תמשיכו לצפות. טוב, אז הפעם לא קניתי רק איפור, אבל אני אתחיל דווקא עם איפור, כי איפור זה הכי מעניין ואיפור זה הכי כיף. כן. טוב, אני אתחיל ב... מה, דווקא זה לא פה? אוקיי, אני אתחיל במייקאפ הזה של טום פורד, וזה ה-Perfecting Foundation עם SPF 15 בגוון Sable 06. אני חייבת לציין שכשניסיתי אותו בפעם הראשונה, כשחזרתי מיוון, נורא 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 התבאסתי על הצבע. חשבתי שהגוון יהיה לי בול הגוון אור שלי, אבל הוא היה ממש בהיר, כי חזרתי סופר שזופה. אבל עכשיו הוא כמעט מתאים לי באופן מושלם, ואני בטוחה שבחורף הגוון הזה יהיה לי עוד יותר טוב. העניין במייקאפ הזה, שמעתי עליו מלא ביקורות טובות, שמעתי כאילו מהפרים עפים על המייקאפ הזה, אבל די קשה לעבוד איתו. למה אני אומרת שקשה לעבוד איתו? בגלל שצריך לעבוד איתו מאוד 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 מהר. הוא מאוד מאוד עמיד, ויש לו גם כיסוי יחסית גבוה, ככה שהוא מתקבע ממש מהר על הפנים, ככה שאתם חייבות לעבוד כזה טו-טו-טו-טו-טו-טו. אבל אין לי מה להגיד, הקומפלקשן שלו מהמם, הגימור שלו יפהפה, הוא מאוד מאוד עמיד, גורם לי להרגיש כמו נסיכה כשאני שם אותו. אז הייתי ממליצה עליו למי שקצת יותר מיומנת עם מייקאפים, כי אם באמת אתם מורחות את הזמן, הוא יצא לכם פאצ'י, ואז פחות. אז כן, זה המייקאפ הזה. אני עוברת לעוד מטום פורד, גם ראיתי שמלא משתמשים בו, וזה הערכת קונטור, שהאמת, אין לי מושג למה קניתי את זה. כאילו חסר לי, אבל לא משנה. נורא נורא רציתי לנסות, אני מאוד אוהבת מוצרים יוקרתיים. אני כמעט בארץ, כאילו, לא אקנה את המוצרים האלה, כי אני יודעת שאני טסה יחסית הרבה, אז ככה שבדיוטי פרי הרבה יותר שווה לי לקנות את המוצרים האלה. אז ניסיתי אותו. אני יכולה להגיד לכם שזה לא מוצר שהוא must. בכנות, לא ראיתי משהו מאוד מאוד מיוחד בגוון קונטור הזה. אגב, אני לקחתי בגוון 02. שזה הכהה יותר. הגוון הבהיר, שזה בעצם קרם עם אילומינטור כזה, לא באמת אני הולכת להשתמש פה, אני אגיד לכם את האמת, אולי טיפה מעל עצמות על החיים, אבל הגוון קונטור מאוד, זה לא שהוא לא טוב, הוא טוב, אבל הוא לא מיוחד, הוא לא מיוחד בשביל הסכום הזה. אז אם כבר מטום פורד אתם מתלבטות מה לרכוש, בהחלט הייתי הולכת על הפלטות אותו. בהחלט הייתי הולכת על הפלטות צלליות שהמלצתי בהול הקודם שלי, ואם לא ראיתם אותו, כמובן שאני אשאיר את ההול הקודם למטה בתיבת המידע. הצלליות פשוט פנומנליות, מדהימות, מתה עליהם, באמת שאין לי מילים על הצלליות. אם כבר להשקיע במשהו מטום פורד, הייתי כן הולכת על הפלטת צלליות, פחות זה. מה, לא עוד מטום פורד? אז ניסיתי גם את האילומינטור הנוזלי הזה. אני יודעת, סתומה, הרי קניתי אחד של ברברי והתאכזבתי ממנו. אבל, בשונה מברברי, זה סופר פיגמנטי. הוא מהמם, הוא מהמם. לערבב אותו עם המייקאפ זה פשוט כאילו... תראו איזה דבר. קודם כל... רגע. אמייזינג. תראו איזה יפה הוא. הוא לא דק כמו הברברי, שאמרתי לכם שעם הברברי לא ראיתי שהוא ממש עשה לי משהו, לערבב אותו עם המייקאפ זה פשוט חלום. אבל בעיקרון, כן, אני מודה, אני סאקרית של אריזות, האריזה בהחלט
קנתה אותי, הלבן עם הזהב הזה, זה בהחלט משהו שהוא מאוד מאוד עני. אבל זה אילומינטור מעולה. אם אתן תוהות מה חשבתי על האילומינטור סלש שימר נוזלי של ברברי מההול הקודם שלי, ברברי לא אהבתי, הוא נכנס למאכזבים שלי, אבל זה של טום פורד בהחלט שווה את ההשקעה. שוב, אם אתם בקטע היוקרתי, כמובן שיש תחליפים שהם יותר זולים, אבל כמו שכבר אמרתי בהול הקודם, אם אתן בקטע של איפור יוקרתי, בהחלט הייתי ממליצה על האילומינטור הזה, להרבב אותו עם מייקאפ, נותן לכם מיין גלו כזה. יס! אני יודעת שקניתי עוד משהו מטום פורד, הוא היה הרגע פה. כן, וזה האודם. בואו נדבר על האריזה. לא, בואו, אפשר כאילו, מה זה הדבר המהמם הזה? רגע, זה הפוך. כאילו, אין, אריזה 10 מתוך 10, חבל הזמן. רכשתי את האודם הזה, אם אני לא טועה, יובל המליצה לי על האודמים של טום פורד? נראה לי שכן, יובי, תודה בובה. יובל ססון. וואו. יש את התמונה הזו שאני אקפיץ פה עכשיו, שכולכם שאלתם כזה, מה זה האיפור הזה? זה מדהים האיפור, ותתתתה. אז בתמונה הזו אכן לבשתי, כן, את האודם הזה, שהוא מהמם. מאוד מאוד לחוטי, מאוד פיגמנטי, מאוד עמיד, עם כמה שזה מפתיע שזה לא, זה הפתיע אותי בכל אופן, שכאילו עיפרון שהוא לא יבש, עיפרון, שכאילו אודם שהוא לא יבש, והוא די לחוטי, הוא גם עמיד, עמיד בצורה מהממת, הגוון שלו, וואו. אז כן, בהחלט הייתי ממליצה עליו, זה בגוון 06, Revolve Around Me. דה. מאוד מאוד ממליצה על האודם הזה, חרשתי עליו, ואני בהחלט ארחוש עוד מהסדרה, כי הם מאוד מאוד עמידים. טוב, נראה לי שזהו מטום פורד. כן. ואני עוברת עכשיו לברברי. כן, חזרתי לברברי, מאוד הסתקרנתי לנסות את הקונסילרים האלה, שזה הברברי קשמיר קונסילר. ועדי לקחתי בגוונים 08 ו-04, ש-08 זה בדיוק הגוון אור שלי, שהוא עוזר להסתיר כאויות, גם יש לו תת גוון סלמוני כזה, אז זה מעולה. ו-04 גוון קרמי, ונילה כזה, מאוד מאוד יפה להערות, אני אראה לכם את הגוונים. השתמשתי בהם כבר בסרטון, ואני חייבת לציין שאני מאוד אוהבת אותם, הם מאוד קרמיים, מאוד כיפים לטשטש. שוב, אם אתם יותר על הצד היוקרתי, בהחלט הייתי מנסה אותם. אז כמו שאתם רואות, הכהה יותר זה 08 והבהיר יותר זה 04. גוונים יפהפיים, ובהחלט, בהחלט, בהחלט הייתי מנסה אותם, הייתי כאילו ממליצה לכם עליהם. כיף לטשטש אותם, גם באפליקטור שלהם, אם תשימו לב, כן, נזק, לכלכתי הכל, כן. עכשיו זה נקי. באפליקטור שלהם הוא מיין ספוג כזה. לא הייתי ממליצה עליו למאפרת המקצועית, כי אני אישית, כשהייתי פרילנסרית, לא הייתי אוהבת לגעת עם ספוגיות או כל מה שקשור לאפליקטור המקורי בפנים של הלקוחה, וקצת קשה להוציא את החומר על היד, אז לשימוש האישי בהחלט הייתי ממליצה על זה, מהממים. היה מבצע של 3+1 על ברברי, YSL, קליניק נראה לי, אולי גם אסתי לאודר, אני לא בטוחה, אני יודעת שבוודאות היה 3+1 על ברברי ו-YSL, והיה עוד משהו, לא זוכרת. אז בקיצור, מ-YSL רכשתי את הטוש אקלה. את האמת, זה המוצר היחידי שלא ניסיתי, פשוט כי זה טוש אקלה, היה אותו לאימא שלי בעבר, והשתמשתי בו, ככה שאני מכירה את הטוש אקלה. אני לקחתי בגוון 2.5, בואו ננסה אותו עכשיו. טוש אקלה זה טוש הערה, אולי זה הטוש הערה הראשון שקיים בעולם, נראה לי. הוא פשוט טוש הערה, גוון 2.5 זה גוון מאוד בהיר בשבילי, אז ככה השתמשתי, לקחתי את הגוון הזה באמת כדי להעיר. אני אשתמש בו בעתיד ואני אגיד לכם מה אני חושבת עליו, בטח באחד הסרטונים. עוד מ-YSL לקחתי את השוקינג אייליינר. עכשיו, מי שצופה בי מהסרטונים הממש ממש ראשונים שלי, כשהייתי עוד עובדת במשרד עורכי דין, לפני שעסקתי ביוטיוב, ובאמת הייתי מבזבזת כל הכסף שלי על איפור, כאילו כל
אני חושבת שכל עשירי הייתי נכנסת לאפריל, וכאילו אומרת, אוקיי, אני רוצה גרלן, אני רוצה זה, הכל. אז באמת בעבר רכשתי את השוקינג אייליינר, והוא יחזב אותי מאוד, הוא הביא לי עצבים, הוא עלה לי לשקע העין, הוא עשה לי מעין חצי הריח כזה, וסניתי את האייליינר הזה, ואמרתי, מה, כאילו, בזבזתי כל כך הרבה כסף על האייליינר הזה, אבל החלטתי לתת לו עוד פעם ניסיון, לא יודעת, הייתה לי הרגשה כזה, תנסי את האייליינר הזה, ואני יכולה להגיד לכם שככל הנראה, בעבר, אולי פשוט לא הייתי מקבעת צלליות, או לא הייתי מניחה פודרה על כל גלגל העין, אחרי שאני מניחה את הצללית בסיס, צללית קרם, יכול להיות שזה היה הבעיה, לא יודעת, אולי לא הייתי מתאפרת כמו שצריך, לא יודעת, אני מתה עליו, כבר ניסיתי אותו כמה פעמים, אולי איזה 4-5 פעמים, ואני ממש ממש אוהבת אותו, החוד שלו סופר נוח, גם אם אתן מתחילות, החוד הזה באמת יעזור לכם לעשות את הכנף המושלם לאייליינר, ואני באמת חושבת שהוא שווה את הכסף שלו, הוא גם לא כזה כזה יקר, ככה שזה עדיין בצד שאפשר להרשות אותו. שוב, הייתי רוכשת אותו בדיוטי פרי מאשר בארץ, כי בארץ הוא יוצא יותר יקר. אוקיי, אז עברתי ליד דיור ואמרתי, אין לי הרבה מוצרי איפור של דיור, אני חושבת ש... המוצר איפור היחיד שהיה לי מדיור זה היה המאסקרה הזו, וזו המאסקרה ה-all time favorite שלי מאוסטרליה, שזה הדיור שואו. אני אובססיבית אליה, הייתי אובססיבית אליה, אליה וללוריאל טלסקופיק כמובן, אבל משהו בדיור שואו מאוד מאוד מזכיר לי את תחילת הדרך שלי, את תחילת ההתמכרות שלי לאיפור, את השיטוטים שלי, את באמת שהייתי עובדת מאוד מאוד קשה בשביל לקנות את המוצרים האלה. וכשאתה עובד מאוד מאוד קשה בשביל לקנות את המוצרים ואתה אוהב מוצר או איפשהו נכנס לך ללב כי באמת נהנית ממנו, וזה אחד מהמוצרים שאני באמת נהניתי מהעבר, והחלטתי לקנות את המאסקרה הזו עוד פעם באמת כדי שהיא תיתן לי איזה תחושה כזאת של געגוע לאוסטרליה. אם אתם שואלים, אני בטח שאני מתגעגעת, אני מאוד מאוד מתגעגעת לאוסטרליה. הייתי רוצה לחזור, אבל לא יודעת, אולי היום יבוא ואני אחזור שם עם בן, לטייל, לא לגור שם. אבל כן, בהחלט המאסקרה הזו עושה לי כל כך הרבה זיכרונות כיפים, שהייתי חייבת, כן. ועוד מדיור, אמרתי, טוב, אם אני כבר בדיור, ואין לי הרבה מוצרים של דיור בכלל, אז ראיתי את הסומק הזה, קודם כל האריזה, זה גם מגיע באריזת כתיפה שלהם, שזה ככה, אריזה מהממת, שזה מגיע עם זה, אני כבר השתמשתי בסומק, אתם יכולות לראות, אבל זה הסומק, ורוד, יפה יפה, אני ממש אוהבת אותו, זה בגוון 939, עכשיו אני אגיד לכם את האמת, סמקים, גם סמקים מהפארם יעשו עבודה, ואני בטוחה שיש מיליון ואחת דיופים לסמקים האלה מהפארם, במיוחד לגוון הזה, שזה גוון די בנאלי, אבל אני אגיד מה שאמרתי גם בסרטון הקודם, אני אישית מרגישה שמוצר יוקרתי, ושוב, אני לא חושבת שאתם צריכות ללכת לעשות את הרכישה העצומה הזו שאני עשיתי, כי אני קונה את זה בשביל לשלב את זה בסרטונים, זה העבודה שלי, אני קונה איפור באמת כדי לשלב את זה בסרטונים, תוכן בשבילכם. אז באמת שאני חושבת שאם יש משהו יוקרתי, שמדי פעם זה כיף כזה להתפנק, וכששמים את זה מרגישים כזה יוקרתי, אז בהחלט הייתי ממליצה על אחד מהסמקים שלהם, סמקים יפהפיים, מאוד פיגמנטים, אבל לא יותר מדי פיגמנטים. לפעמים יש נטייה לחשוב שבסומק, אז הוא צריך להיות מאוד מאוד פיגמנטי, ואם הוא ממש פיגמנטי, בכללי, בצלליות וזה, אז זה ממש טוב. בסומק דווקא לא הייתי ממליצה ללכת על משהו שהוא סופר פיגמנטי, כי זה אחר כך נורא קשה לעבוד עם זה, צריך כזה להוציא את החומר ואז לבנות אותו. קיצר, הייתי ממליצה באמת ללכת על סמקים שהם לא ממש פיגמנטיים, אבל הם פיגמנטיים במידה, אם אתם מבינים למה אני מתכוונת. אז קניתי גם כמה לקים, היה מבצע של OPI ו-SE ביחד, של שלושה לקים פלוס אחד, שזה גם סופר שווה, אז באמת קניתי מ-OPI את השני גוונים שאני הכי אוהבת, את ה-Funny Bunny
ואת הביג אפל רד, שזה אדום המושלם בעיניי, שזה שני אלה. פאני בני, מי שלא יודע, זה הגוון שתמיד כזה, אתם רואות לק חלבי כזה, שזה לא בדיוק לבן, לבן שקוף, לבן שמנת, זה הפאני בני, שלוש שכבות, בובה. אז זה מ-OPI, ומ-SE לקחתי את הגוונים, פיג'י, שזה ורוד יפהפה, כזה ורוד בלרינה כזה, הוא חצי חלבי, זאת אומרת שהוא לא שקוף, הוא עדיין פיגמנטי, אבל הוא חלבי כזה, ולקחתי את סנד טרופייז, כאילו לא סן טרופי, סן טרופייז, אז זה הלק הזה, גוון יוד, לא צריך להוסיף יותר, כן. אז זה בגזרת הלקים. קניתי גם בקבוקי שמפניה, לשמפניה עם טומי. עכשיו, למה אתם רואות את שני אלה? בעיקרון, היה מבצע, אני חושבת שהוא עדיין קיים. אם אתם בדיוטי פרי, לכו על המבצע הזה, סופר שווה. של שני מועטים פלוס אחד. או שזה היה מכל השמפניות. בקיצור, מועט, יש כאלה שמבטאים את זה עם הטי, יש כאלה שמבטאים את זה בלי הטי. שמפניה שאני מתה עליה, שמפניה יוקרתית, כיף, זה שמפניה. זה לא קווה שזה יין מבעבע. וזו השמפניה שאני מציגה בשמפניה עם טומי. אז כן, אז רכשתי עוד שניים. תמיד שאני בחול אני דואגת לקחת שניים, אחד לי, אחד למי שאיתי. ואם אתם שואלות איפה הבקבוק השלישי, אז שתינו אותו ביוון. אגב, לפי מה שאני זוכרת, מותר לבן אדם אחד להכניס, כאילו לקנות ולהכניס לארץ רק בקבוק אלכוהול אחד. אז אם אתם קונות שתיים ואתם לבד, תעברו במסלול האדום ותשלמו על זה מכס. בקיצור, כן, אז אני נכנסתי עם אחד, בן נכנסתי עם אחד, סופר שווה, כל מועט עולה $50, אז תחשבו ששלושה מועטים ב-$100, זה ממש ממש שווה. כן, מי שאוהבת וחובבת שמפניה. אם אתם שואלות מה קורה עם שמפניה עם טומי, אני עובדת על הפרק הבא. כמו שאתם רואות, זה דורש ממני הרבה עבודה לכל פרק. אני עושה את הכל לבד, אני אצלמת, אני עורכת, אני הכל. בסדר. והמוצר האחרון שקניתי, רגע אני מניחה את המיקרופון כי הוא עליו, אל תעשה רעש. המוצר האחרון שקניתי זה הנר הזה של Bath & Body Works. יש Bath & Body Works בדיוטי פרי שלנו, בג'יימס ריצ'רדסון, ואולי לפני שנה כשהייתי בפריז, לא זוכרת, היה רק את הקרמים ומוצרי ידיים, והם הכניסו גם לא מזמן את הנרות, גם כשטסתי לגרמניה היו את הנרות. קניתי את הריח הזה, שזה מהוגני טיקווד? יש מצב? לא יודעת. אז קניתי את הנר הזה, לא השתמשתי בו ואני מיד גם הולכת לסגור את זה, כי הריח שלו זה לא אני. בהתחלה כשהרחתי אותו הייתי בטוחה שיש לו ריח מדהים, הוא הזכיר לי קצת ריח של גבר, אני מתה על פסמים של גברים. ועכשיו אני לא מסוגלת להריח אותו, הוא פשוט נורא נורא כבד. אם יש נר שאני יכולה להמליץ לכם עליו, מ-Bath & Body Works יש להם נרות מעולים, זה הנר הזה בג'ורג'יה פיץ', שזה הריח המהמם הזה, מתה עליו. אז שוב, אם אתן רוצות לרכוש נרות מהדיוטי פרי של Bath & Body Works, אל תלכו על הריח הזה, תלכו על הריח הזה. כן. אז בקיצור, זה היה הול קניות שלי מהדיוטי פרי, ג'יימס ריצ'רדסון. מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה, הפעם שכן מצאתם אותו מועיל, כי באמת נתתי לכם סקירה, מיני סקירה על כל אחד ואחד מהמוצרים. וכן, זהו. אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, אז אני מזמינה אתכן להירשם לערוץ בכפתור האדום למטה שנקרא סאבסקרייב, או ללחוץ על הכפתור האדום שקופץ לכם כאן. זה יעשה לי את היום, באמת, כאילו, אם אני יכולה לשכנע אתכן להירשם אליי לערוץ. כאילו רק אם בא לכם, אתם לא חייבות. וזהו, הרשימה של כל הרכישות תהיה למטה בתיבת המידע, שווה לבדוק אותה ככה לפני שאתם טסות לחול, אולי גם לצלם מסך של המוצרים, ואז כזה תהיה לכם את הרשימה. וזהו, כן. אני אוהבת אתכן מלא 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 מלא, ונתראה בסרטון הבא.
ביי.